משה, מה אתה אומר על הדברים האלה? אני לא שומע. ומה אתה רואה לפניך עכשיו? את הקרח הימי, איך הוא הולך ונמס. יש דבר כזה בעולם נוסף, באיזה מקום? כזה דבר, כזה בודדים. כמה אנשים עברו את קו הרוחב 70. בודדים. ביניהם משה בפתח תקווה, משה בפתח תקווה ומשה בכפר סבא. מג'מוסין. משה מג'מוסין ומשה מג'מוסין של כפר סבא. אבו סיינה כבר, בדלק איזה חלו, הנה ג'מבטו.